אקולייף, חזרנו. עוד סימן לכך שהיחסים עם טורקיה מתקרבים. הספארי ברמת גן נשלח הערב מתנה של יותר מ-40 בעלי חיים לאזמיר. שלום לסגית הורוויץ, דוברת הספארי ברמת גן. צהריים טובים, סגית. היי חל. מה העניינים? צהריים טובים. מעולה. ספרי לנו. עכשיו כבר בכלל הרבה יותר טוב, כי זהו, אנחנו יודעים שכל החיות הועמסו בתוך הארגזים וממתינות לטיסה שלהם שתהיה בערב. כן. באמת כל התהליך הזה היה מאוד מרגש, הוא התחיל כבר מזמן, עוד לפני שהיחסים עם טורקיה הפכו להיות נוחים יותר. איך בכלל נוצר ביניכם קשר כזה? האמת שזה קשר ארוך שנים. גם החיות של איזמיר נמצא איתנו בקשר כבר מזמן. גם המנהל שלנו של הספארי וגם הזואולוגית נסעו לשם בעבר וערכו את הצוות הטורקי כאן אצלנו בארץ. זה גן חיות חדש יחסית, בעצם אנחנו יעצנו להם איך לבנות אותו ומה כדאי לעשות. הוא מאוד מאוד יפה ומאוד מודרני עם צוות מאוד מקצועי. בעבר העברנו לשם כבר בעלי חיים, ולפני קרוב לשנה הם שלחו לנו רשימה מאוד מאוד ארוכה ומפורטת של 45 בעלי חיים שהם רוצים שאנחנו נעביר להם. אוי, כזה משלוח נחמד. גדול, כן, עוד לא היה אצלנו. אנחנו כבר שלחנו הרבה בעלי חיים להרבה מאוד מקומות בעולם. כזה משלוח גדול עוד לא היה. וזהו, ואז הם ביקשו שנשלח, ואנחנו התחלנו להיערך לזה. איזה בעלי חיים למשל יש שם? גם זברות, ואנטילופה שנקראת ניאלה, וסוריקטסות, וחוצמנים, והצלפים, וציפורים, מרמוסטטים, קופי מרמוסטט. ממש המון המון בעלי חיים. כולם היינו צריכים לתפוס קודם, ולקחת מהם דגימות דם. הזברות והניאלות לתפוס תקופה ממושכת, שבעצם במשך תקופה די ארוכה הם יוכלו להיות בתוך איזשהו מתחם סגור, גם כדי שהם יתרגלו להיות במקום יותר קטן, ולא ילחצו שהם יתנסו לתוך הארגז, כן. וגם לקחת דגימות ולראות שהם בסדר. זהו, זה דרש באמת הערכות גם של הממשלות מבחינת חיסונים ובדיקות וכל מה שצריך. זהו, חוץ מבדיקות גם צריך כל מיני אישורים כדי להעביר נכון. חיות ממדינה למדינה. צריך הרבה מאוד אישורים, ובאמת זה לא היה כל כך פשוט. חלק מהדברים לקח לנו הרבה מאוד זמן להשיג אותם, ובעצם הבעיה הכי קשה שהייתה לפני שהיחסים ככה הסתדרו יותר, זה היה נושא ההטסה. איך באמת מוודאים ששום חייל לא תיפגע? קודם כל, מבחינת המטוס זה בסדר, כי יש לנו גם מטפל שלנו שנוסע ומלווה את הטיסה הזו, נמצא עם החיות וכל הזמן בודק מה מצבן תוך כדי הטיסה, כי זה במטוס תובלה, אז אפשר בעצם לראות אותם גם במהלך הטיסה. אבל לפני כן היינו בטוחים שנצטרך להטיס אותם דרך כמה מדינות באירופה, ובכלל לא ישירות מישראל, זה היה מאוד מאוד מורכב, וגם דאגנו קצת לחיות שיצטרכו להעביר אותם ממטוס למטוס, כדי שמטוס שלנו לא ינחת שם, אבל בינתיים שיחסים התחילו להסתדר, אז זה באמת... אז הכל לטובה. ממש הכל לטובה. אבל צריך להגיד שבאמת גם כשהייתה מתיחות, אז היחסים שלנו עם גן החיות נמשכו כהרגלם, והיו מאוד מאוד טובים לאורך כל הדרך, וזה אפילו ככה היה קצת נעים ככה להרגיש שבעצם יכול להיות שהמדינות... יש ביניהם איזושהי מתיחות, אבל כשמדובר בבעלי חיים, אנשים שמתעסקים בבעלי חיים, אז שמים את המתיחות הזו בצד. שוכחים את הכל. ותגידי, משלוח כזה שעושה טוב כמובן לגן החיות החדש באזמיר, האם עושה טוב גם לספארי? ובכלל למדינת ישראל? לגמרי. קודם כל, באמת, ברמה הזו הבינלאומית, בעניין של היחסים הטובים, בעובדה שאנחנו רוצים לעזור ומצליחים גם לעזור, ויש עוד עניין, בעצם כשאנחנו מעבירים בעלי חיים לגני חיות אחרים, זה תמיד עוזר גם לנו. לנו יש 80 זברות, וברגע שאנחנו מוציאים חלק מהם, זה נותן יותר מקום לזברות שלנו. אותו דבר עם בעלי חיים אחרים, קופי המרמוסת שלנו מתרבים בכסף מסחרר, אז עכשיו אנחנו קצת מפנים מקום בחצר, ויש להם יותר מקום. בעצם זה מאוד הדדי, גם גן החיות המקבל וגם גן החיות המוסר, שניהם מרוויחים מהמהלך הזה, וזה באמת רק לטובה. מעולה. אז אנחנו כמובן אוהבים תמיד לשמוע מכם ומהדברים הטובים שקורים אצלכם בספארי, ואנחנו נדבר איתך בפעם הבאה שתעשו משהו כזה כיף לשמוע. חדשות טובות מצד בעלי חיים תמיד טובות לנו, בעיקר עם איך שהתחלנו את התוכנית היום. סגית הורוויץ, דוברת הספארי, שיהיה לך המשך יום מצוין. תודה, מיכל. יאללה, ביי.